שלמה הרגיש את עצמו מאוד לא נוח בין כל הבגדים, ולידו ישבו ויטורי פרסטו, אייצ'י פאפה, נכון, והביאו את הזמן כדי לפנות מקום לעוד זמן. אתם יודעים איזה פיקס, בסדר? מה לעשות? יום אחד קמו כולם ויצאו מהארון, ובעודם עומדים מחוץ לארון, נזכר שלמה, בקולו הווקאלי הכריז. אבל פוגי תבע מאיתנו לאלתר לחכות לו במתחם הארון. אהבתי תאה לאלתר. ולפני שיכולת להגיד יעקב אבולעפיה, נכנס פוגי ובידו מצרכים מהמכולת ועמד נדהם. אמרתי לכם לחכות לי במתחם הארון. הוא אמר, ולכולם היה מבט של אשמה בעיניים, כי כולם הרגישו אשמים. יפה. ומכיוון שלא בוכים על חלב שנשפך, ויטורי פרסטו מיד, כדי שאף אחד לא יבכה. פוגי ראה את החלב על הרצפה, כעס ואמר, לא רק שאתם לא מחכים לי בארון, אתם גם שופכים חלב על הרצפה. בשלב זה הבינו כולם לאיזה ברוך הם נכנסו. לוקי גרסקו מיד התחבא מתחת לספה והתחיל לעשות קולות של שתייה. ויטורי פרסטו בכה על החלב שנשפך. והאייצ'י פאפה לא יכול היה לעמוד בפני המצב הלא נעים. אז הוא יושב. לוקי גרסקו, האייצ'י פאפה, ויטורי פרסטו ושלמה הצטערו מאוד מאוד על המעשה שקרה והתחרטו שלא חיכו בארון. מוסר השכל! יותר טוב לגור עם 4 אנשים בתוך ארון מאשר לשלם 550 לירות לחודש על דירה של חדר וחצי. Hashem